כמו בכל כיתה שיש בה לנצח את מלכת הכיתה והחנון והליצן התורן, כך גם במחזור קיץ 2022 של הביצה. כן, בר ביטן כתבתנו הצטרפה לטיול השנתי המפתיע בסיציליה של האנשים הבאים. היא ניסתה לזהות בין עדן פינס ויעל של ביה, עומר נודלמן, ברק שמיר, בר ברימר ורן דנקר, מי זה מי ובאיזה תפקיד, וגם מה באמת מטריד את האנשים הכי מחוזרים בישראל. שפה לו, עיירת החוף הצפונית של מחוז פלרמו בסיציליה, למדה בימים האחרונים להבין את משמעות המילה הישראלית שכונה. כל מי שביקר באיטליה אי פעם, גם אם יוצנח פה בלי לדעת לאן, יזהה תוך שנייה. הרחובות הצרים המרוצפים אבנים, הקתדרלה המקומית, המרפסות הקטנות שמשקיפות עם חבלי הכביסה שלהן על סמטאות מוצלות, הכל בין פרחי גרניום ושולחנות מכוסי מפות משובצות אדום לבן, עד כאן איטליה. ומכאן, עומר נודלמן, עדן פינס ויעל של ביה עם אפריטיבו ביד. ואז נשלפת גם קערה, שגם היא כאילו עוצבה על ידי איש הסטיילינג של, ניחשתם נכון, פסטה ברוטב עגבניות, כי בכל זאת אנחנו הרי כאן בצילומים. ויש גם נונה מקומית, בעלת המסעדה שעברה איפור שיער כדי להשתתף בחגיגה של הישראלים. Can you say no, Erev Tov? No, understand. No, no, Capito. Never mind. Venus. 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 זה יום צילום ראשון בקמפיין הקיץ של רנואר שמזכיר קצת ולטובה פרויקטים של פעם מלפני שנים, לפני האינסטגרם והקורונה, כשעוד טיסו את הדור הקודם של האנשים האלה, מבר רפאלי ויעל בר זוהר ועד סנדי בר, להביא לישראלים ניחוח של עולמות אחרים. ברשת האופנה משלמים לא מעט על הנבחרת היפה והנכונה שלהם, הבנות והבנים שתכף יצטרפו, כמה לא מעט, ביחד האנשים האלה עולים בשנה סכום שהוא ערך בכ2 מיליון שקלים, תמורת חוויית הנאורים שהם מספקים ובעיקר כוח הרשת שלהם. עם ישראל ממילא עבר לקניות אונליין בזכות הקורונה, האנשים האלה מייצגים כוח מרשים ברשתות, יש להם 3 מיליון עוקבים במצטבר, הם מרימים זו לזה וזה לזו, כי הם יודעים שהכוח שלהם ביחד שווה אפילו יותר, וזה לא שאין כאן קרבות אגו. מי הכי דיבה? וואו, יש פה הרבה דיבות. הייתי אומרת שרן, רן הכי דיבה, אחריו עדן. עדן דיבה, אנחנו אוהבים אותה דיבה, בדיוק איך שהיא. אף אחד פה לא דיבה, באמת, זה לא החבורה הנכונה. די, יומה שאין דיבות? תשובה של דיבה. דאג גם לתנאי השירות שלהם, אז מאחר שהכל מצטלם, אז גם פה הסירו דאגה מלמכם. בריכת האינפיניטי הזו שמשקיפה לים התיכון במלון שלהם היא היסטוריה מושלם. אימא, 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 רק שכשבנו אותה לא ממש חשבו על עדן פינס על עקבים גבוהים בסמלה שמקשה על התנועה. אישי בטוחה לשחרר את היד, אני לא מחזיק אותך. אני מחזיק אותך. הכל כאן צועק רומנטיקה, אבל בני הזוג שלהם לא כאן. לעדן יש את אילן, לעומר את עידו, ויעל רק השיקה רשמית את הזוגיות החדשה שלה עם עומר אדם, ממש רגע לפני שעלתה על המטוס לכאן. מאוהבת? כן. יכול להיות שהתזמון הצמוד יותר מדי משאיר אבק לשאר הבנות? יש קצת תחושה שהיא גנבה את הפוקוס עם כל הזוגיות. יש תחושה כזאת, ומגיע לה, ולכל אחת יש את הרגע שלה, וגם לי היה הרגעים, ולכל אחת יש את הרגעים, אני הכי מפרגנת לה בעולם. מטורו פל אמריקה,
אז זה הזמן לצרף את הבנים. סליחה על הקלישאה, אבל כשמתעקשים לצלם דוגמניות בסמלות הערב שלהן במדרגות התלולות שכל כך מזוהות עם האזורים האלה באיטליה, ותשאלו את הקרדשיאנס שרק נתפסו באותה תנוחה בדיוק בדרך לחתונה של האחות השבוע, זה תמיד ידרוש לוותר על העקבים ואיזו יד שרירית שתוכל לעזור. מה שרן הצטרף אליכם, הרב החובל. דנקר מרגיש די נוח על תקן היד הגברית הזאת, הוא הגיע בלילה, ישר מהופעה גדולה שלו בשוני, ונכנס ישר למיטה. בר ברימר וברק שמיר לעומת זאת, הילדים שבאו יום קודם, החליטו לעשות מסיבה שהפריעה לשנת היופי של הבנות. אני יודעת. מחוץ לחדר שלי, מסיבה עד 2 לפנות בוקר. עזבי, אני כבר ישנתי, נרדמתי איכשהו, אבל זה מאוד לא בסדר. בוא'נה, היא ממש מבוגרת, מה זה? כן? וואי, זקנה. מקום שתבוא לרקוד איתנו. אם היה שיר של עומר אדם, היא הייתה גם מצטרפת. אולי, הייתה קופצת מהמיטה ובאה לרקוד. נכון. ננסה אולי היום בערב. כשרן דנקר צורף לחבורה הזאת בקיץ שעבר, הוא הרגיש קצת חסר ביטחון או מתנשא, תגידו אתם. תשמעי, אין מה לעשות, יש דרג ויש זרג. יש דרג ויש זרג. לא. אני חשבתי על זה, על המשפט הזה, ואני מתנצל עליו. לא, באמת, לא, כי אני חושב שלא הבנתי את המשמעות שלו באותו רגע. כאילו אמרתי את זה, חשב שזה מצחיק, אבל אז אמרתי, רגע, דוד, אתה רק הגעת לפה. אתה נכנסת לחברה. אה, כן? טוב, סבבה. יש דרג ויש זרג. אני ניסיתי לאזן, כי איתך... יש כאן מישהי עם ותק של 4 שנים, 4 שנים ותק. נכון, אבל את מככבת בשיר היפה מלאכית. נכון. וישן במיטתי. נכון. ועומר ואני צריכים לעשות גם השלמה של משהו. תהיה אור ראשון ששר לך. הופה! מחמת ריבוי האגו בשטח נושא הדיבה עולה שוב ושוב. מה זה בכלל דיבה? מה זו דיבה? מי זו דיבה? מה זה דיבה? כאילו, איך בן אדם יודע שהוא דיבה? כששמש מביטה לך בעיניים וצוללת אליך ואתה מרגיש שכל העולם מסתכל רק עליך, זה דיבה? כשאתה מגיע בבוקר באיחור של שעתיים, זה דיבה? האם אתה דורש פרסט קלאס אפילו במונית, זה דיבה? אם כן, כל זה הוא לא אני. Thank you very much. Applause. מי הראשון על הסט שלי? אנשי ההפקה לא מחמיצים אף קלישאה איטלקית. אחרי שסימנו וי על הפסטות והקמפרי והחוף, מגיעים גם הנגנים. רן, שהוא רקדן, בוחרת, בוגרת, רוקדים עם כוכבים. עדן מוציאה, אני לא נושם. עדן מוציאה ממני החיה שבית החיה. סידרוניו פיסקדורי, היטואה, היטומני, אלו בישים מנותני. כשהשמש שוקעת מישהו מדליק מדורה, גם זה מצטלם יפה וכולם מצטרפים. הזדמנות לדבר עם דנקר על מה שקורה בחייו כעת, מהצילומים האלה הוא ימשיך לתחילת צילומי העונה החדשה של הכוכב הבא. זה התפקיד החדש שלו, וכבר כאן היה ברור לו ליד מי יושיבו אותו בשולחן השופטים. אני חייב לה, לא יודע אם להגיד חייב לה, היא חלק מהחיים שלי מן הסתם, וזה ברור שהשפיע עליי ומשפיע על היצירה שלי. מתי אתה החלטת לצאת? תגיד זה לא אתה זה שהיה, אז אם נינה. המשפט הזה עלה בשיר, וכל השיר היה כזה להביא את הדברים הכי חשופים ששואלים אותי, מצחיקים, מעצבנים, מטרידים, מעוררים. וזה החלק מזה. היא ביקשה אחוזים? היא מקבלת. חד משמעית, יותר מדי. המון היא התעשרה מזה. מה זה? את כל השהות שלה ב-LA היא מרוויחה מהאחוזים של השיר הזה. חצופה כזאת.
והיום הזה נגמר, אבל מתחיל מחדש בבוקר שאחרי עם הבנים, בעולם הדימויים של אנשי הפרסום שניזון מהמוני סרטים איטלקיים שנכנסו לקלאסיקה, הבנות עוסקות בלהיות יפות ולרקד בסמטאות, ועוד הבנים החצופים דוהרים על איזו וספה. או מסתבכים עם הסבתא שבדיוק עושה כביסה. עד שמגיע לסיום מבחן הגבריות האולטימטיבי. זה הולך להיות הדבר הכי קר בעולם, תגיד להם! לכאורה, ההתמודדות פה היא עם הכפור של המים. בים התיכון, בחופי סיציליה, בימים האלה, בקושי מגרדים את ה-19 מעלות. אבל רק לכאורה זה הסיפור. מה הסיכוי שאתם מתנדבים לקפוץ במקומו? אין שם סיכוי. בסיכוי שאתה קופץ? בגלגול הבא. אני בגלגול אחריו, אולי. האמת? שפו. תראי איזה גבר. אגב, גם אני הייתי עושה את זה. יאללה, גיא. תעשה. אם היה לי 8 קוביות, הייתי עושה את זה. זה אולי ירגיע אתכם לגלות שאפילו לגברים היפים המבוקשים האלה יש הרבה שדים בראש, שהאתגר האמיתי הוא האם נוח להם להוריד חולצה כשמצלמים אותם, ועוד ליד ברק שעומד פה בטוח בעצמו, יש מצב שמשהו מתכווץ להם בגוף לנוכח המחשבה הזאת, וזה לא מה שאתם חושבים. אז נחזק אותך מנטלית, זה האופציה היחידה. נו, לקפוץ איתך. נו, just do it. כזה, כזה. אני אעשה את זה עכשיו. אבל עם בגדים. לא, עדיף לך בלי. לא, לא מוריד לי אותם. מבין אותך. אם אני קופץ, אתה קופץ? אם אתה קופץ, אני קופץ. שבר, אני קופץ. נשבע. אם אתה קופץ, אני קופץ. תסתכל לי בעיניים רגע. אנחנו תכף נחליט אם עושים את זה או לא, אבל אם עושים... יש לך וואנטיק. אני מבין, אבל אם עושים את זה, אם עושים. אין מצב שאחד מאיתנו לא עושה את זה בחיים, זה לכל החיים. ואז כשזה כבר נראה כאילו זה לא הולך לקרות... את מבחן התרנגול הם עברו בהצלחה. החולצה נשארה, התאגן עליהם מהשדים שלהם, אבל לא מהקור של הים התיכון. הביתה, כולם כבר יחזרו מרוצים ומצוננים. אני מת. אתם לא מבינים איזה קפואים המים. אני מנסה לדמיין אם את היית קופצת. אני רק כיף לי שרן דנקר היה עם חולצה לבנה. לא שאני מחפיצה חלילה. אבל כרגע שהוא היה מוריד חולצה וקופץ למים, בכלל היה לך כיף.